שבו עוד מעט לא יהיה לכם מה לאכול. הוא הקים 17 תאגידים. מי שולט בכם? אתם טוענים שהשמאל דפק את ההורים שלכם? לא. הנה ביבי לוקח את כל כספכם. אתם טוענים שהאשכנזים? לא. זה לא נכון. הנה תראו, אשכנזי שולט בכם, הקים 17 תאגידים, מרכז ליכוד שהוא מונופול. קומו, תתעוררו, קחו את עצמכם בידיים. המלך הזה ירום, הוא בונה ושודד אתכם. ליכודניקים, תתעוררו, אין ליכוד, אתם מפלגת שמאל. כי ביבי הקים לכם מדינה פלסטינאית שבירתה ירושלים, ואין פה אדם אחד שעומד איתי, גם משמאל, שיוותר על ירושלים כבירת ישראל. אז קומו ותתעוררו ותבינו באיזה עולם אתם חיים. הוא מוליך אתכם שולל, הוא יהפוך אתכם לעניים, הוא ימרוד וימרוד בכם. למה? כי הוא צריך רק את כספכם, הוא לא צריך אתכם. הוא שכח מה זה לטפל באזרח הקטן. אני, שהייתי עוזרו של ראש עיריית ירושלים, של סגן ראש עיריית ירושלים, תמיד דאגנו לחלשים. בתנועת החירות לא היה הבדל בין ימין לשמאל, בין ספרדי לאשכנזי. כולם היו שווים בפני החוק, ולכולם עזרנו. אבל ביבי לא, ביבי מסית, מסית אתכם. כי אתם לא מבינים מה ההבדל בין ימין לשמאל, אז תתעוררו. אתם משרתים מפלגת שמאל.